ואנחנו, החקירה כאמור, צפויה להיות בהקשר הזה בעיקר של רות דוד. ואני רוצה לפנות אותך, להחזיר אותך לפרשה אחרת שהסעירה גם כן את המדינה, אותה פרשה שתועדה במצלמות אבטחה, שבהם נראה השוטר מכה את החייל, החייל בן העדה האתיופית. המפכ"ל היום אומר שאותו שוטר יפוטר. בוא נשמע את הדברים. אני קודם כל קבעתי, פיתרתי אותו בכפוף לשימוע. השימוע היה אתמול, היו לו הרבה מאוד טענות. היה דיון מעמיק בעניין הזה, גם של הייעוץ המשפטי, מחלקת משמעת, הייעוץ המשפטי למשטרה, ראש אגף משאבי אנוש, ואחרי ששמעתי את כולם, ההחלטה שלי שהוא יפוטר מהמשטרה. תודה לך, דתנו ורד.